אני מזמין גברת נאהד אשקר, תרצה בפנינו על אתגרי הפמיניזם האסלאמי בקרב נשים מוסלמיות בישראל. בבקשה. כן, תודה. כן. אוקיי, אז שלום לכולם. אני נאהד, אני היום דוקטורנטית במחלקה לאדם ומדבר באוניברסיטת בן גוריון בהנחיית דוקטור סראב אבו רביעה. היום אני באה לדבר על אתגרי הפמיניזם האסלאמי של הנשים המוסלמיות בישראל, שזו הייתה עבודת המחקר שלי במסגרת התזה, התואר השני. אני אתן בהתחלה הגדרה כללית מה זה פמיניזם אסלאמי. כן, אז עכשיו? כן, זה בסדר. אז אני עוברת. בגלל שאת יושבת בצד, אני לא. אז נחכה. חלאס? הרבה משתפר. אוקיי, אני אתחיל בהגדרה הכללית מה זה פמיניזם אסלאמי, ואחר כך אני אדבר על המקרה של הנשים המוסלמיות בישראל. קודם כל, המושג פמיניזם אסלאמי, אנחנו לא משתמשות בו, ואני אגיד אנחנו, כי אני נמצאת בתוך העמותה שמקדמת את הפמיניזם האסלאמי, אז אני אדבר כן בלשון אנחנו. אנחנו כן משתמשות במושג נסוויה אסלאמיה. המושג פמיניזם אסלאמי, המושג פמיניזם עצמו הוא מושג מאיים, כי הוא נראה לנו מושג מערבי, שאנחנו לא נושאות את התכנים שלו גם. אז אנחנו משתמשות בנסוויה אסלאמיה, אבל כאן אני משתמשת בתרגום הזה של פמיניזם, כי יותר קל לקהל הרחב להבין את זה. נסוויה זה הפירוש המילולי שלה פמיניזם. אבל הנסוויה היא עם העולם האסלאמי יותר. זה נשיות כאילו? לא נשיות. מה זה נסוויה? זה כן, אוקיי. לא, זה לא בדיוק, אבל זה קרוב לפמיניזם. בואי נחליט על זה. זה קרוב לפמיניזם. אז עמותת הפמיניזם האסלאמי היא תנועה עולמית שצמחה בקרב הנשים המוסלמיות בכל העולם, אבל היא צמחה בקרבם באופן שונה, כי כולן חלקן נמצאות בתנאים פוליטיים שונים. כך למשל היא צמחה בתוניסיה ובמרוקו בשנות ה-70 וה-50, במערב היא צמחה בקרב נשים מוסלמיות בשנות ה-90, לישראל היא הגיעה בשנות ה-2002, ולמשל בערב הסעודית אנחנו עוד לא מזהים ניצנים של, אנחנו מזהים מעט של ניצנים של נסוויה אסלאמיה. העיקרון של נסוויה אסלאמיה זה לבקר את הפרשנות הדתית מראייה ביקורתית נשית. זה לראות את הפרשנות הדתית, לבחון אותה ולקדם פרשנות שהיא תומכת במעמד האישה. עכשיו, הפמיניזם האסלאמי כפי שאני מגדירה אותו וראיתי אותו במהלך המחקר שלי, הוא נמצא על רצף כמו הרצף האוטיסטי, כך אני קראתי לזה, כי הנסויות האסלאמיות שבישראל לא מדברות על אותם תכנים דתיים ולא מבקרות את אותם תכנים דתיים כמו שהאיראניות עושות, או כמו שהנשים במרוקו או במצרים עושות, או בסעודיה. רמת הביקורת שלהם משתנה בהתאם לתנאים הדתיים של החברה והפוליטיקה של המדינה, למציאות הפוליטית חברתית דתית שהן נמצאות בתוכה. מי הולך בעקבות התנועה? בעקבות התנועה הולכות נשים וגברים, דתיים לא דתיים, יש ביניהם גם נוצרים, דרוזיות גם בארץ, נוצריות דרוזיות ומשכילות, משכילות ומשכילים, אני אשתמש בלשון נקבה כי הרוב הוא נשי והעול הוא נשי, אקדמיות, כולן עצמאיות, יש להם קריירה אישית, עצמאית, והם מקדמות שיח ביקורתי כלפי הדת.
בעולם האסלאמי והמערבי גם אנחנו מזהים אותם אופיים של הנשים. חלקן מצהירות בפומבי על שייכותן לפמיניזם האסלאמי, וחלק אחר רק הגדירו את עצמן כפמיניסטיות אסלאמיות רק מאוחר לכך, כמו אמינה ודוד, שהיא לא הכירה בעצמה כפמיניסטית אסלאמית, היא לא הצהירה על עצמה כזה, אלא אחרי שלב מתקדם יותר. אז הגדרת הפמיניזם האסלאמי דוגל בצדק בין שני המינים, זה צדק ולא שוויון, זה שמבדיל אותה גם מהפמיניזם. במקום מאבק בין המינים, וחותר למען מתן פרשנות מחודשת מפרספקטיבה נשית ביקורתית לפרשנות המסורתית הקיימת, שהיא מוגדרת כפטריארכלית, וגם לחקירת ההיסטוריה האסלאמית, בכדי לבסס את דביעותיו לקידום זכויות האישה. סוגיות חדשות מועלות. מה הן התחילו לעלות? בשנות ה-50 לראשונה הנשים במרוקו מתחילות לעלות את נושא אל-קיוואמה, שזה הפירוש העממי שלה, שהוא נתפס בקרב האנשים הפשוטים בחברה המוסלמית, שלגבר יש עליונות על האישה. אז הן מביאות פירושים מחודשים, דתיים, הן לא מפרשות את הדת, הן לומדות פרשנות שהיא תומכת במעמד הנשים. התפתחות התנועה דיברתי עליה. הספרות המחקרית מציגה שתי תמות מרכזיות סביב התפתחות הפמיניזם האסלאמי. התמה הראשונה סבורה כי הקולוניאליות המערבית היא זו שסייעה בהתפתחות התנועה, כי האסלאם נמצא במתקפה תחת הקולוניאליות המערבית והקולוניאליות המערבית רוצה שמשהו יתפתח נגד האסלאם. והתמה השנייה סבורה כי העול הדתי פטריארכלי הוא זה שמדכא את הנשים, ואז הנשים יוצאות נגדו. איזה אמרתי? הפמיניזם האסלאם במזרח התיכון, אמרתי שבשנת 1987 קבוצה של נשים מליזיות, עורכות דין, אקטיביסטיות ואקדמיות בראשיתה של זינה אנואר, שחונכה חינוך מערבי, התעקדו למען חקירת בעיות הנשים המוסלמיות בשריעה האסלאמית ובבית המשפט המוסלמים. בשנת 1990 הן הוכרו באופן רשמי כאחיות באסלאם. עכשיו, המושג הזה, חינוך מערבי, אנחנו נמצא אותו רבות אודות נשים, כאילו כתבים על נשים שהן פמיניסטיות אסלאמיות. הם מזהים אותם כנשים שחונכו חינוך מערבי, בגלל זה הן מאמצות את הפמיניזם האסלאמי. זה משהו שהוא מאוד חשוב כהתחלה. באיראן נשים שדגלו בפמיניזם האסלאמי הוציאו לאור עיתון זנן, הדוגל בעקרונות הפמיניזם האסלאמי, אך העיתון הוחרם בשנת 2008. בשנת 2006 בערב הסעודית, פעילות נשים ראשונה נרשמה על ידי ניהול אתר אינטרנט, ובישראל בשנת 2002, לא 2007, החלה פעילות של ארגון נשים מוסלמיות, המגדיר עצמו כארגון הדוגל בפמיניזם באמצעות האסלאם או הנסוויה האסלאמיה. הפמיניזם האסלאמי במערב, בשנות ה-70 בארצות הברית ובאירופה, חוקרות והוגות מוסלמיות החלו לכתוב נגד הפטריארכליות הדתית. כך למשל הסוציולוגית המרוקאית פאטימה אל-מרניסי, שפרסמה בשנת 1975 את ספרה ביונד דה וייל, שבו היא דנה בסוגיה של הדינמיקה בין הגבר והאישה המוסלמית בצל המודרנה האסלאמית. בסוף המאה ה-20 המושג פמיניזם אסלאמי היה ברור ומובדל, והתרחב לחברות מוסלמיות שונות באפריקה, כדוגמת מצרים, אסיה, טורקיה, באירופה וצפון אמריקה, עד כדי התרחבות לכל העולם, כפי שכינתה אותו חוקרת פאטימה אל-מרניסי, דיגיטל אסלאמיק גלקסי. עכשיו, שלושה זרמים בפמיניזם האסלאמי. זהו נושא חדש, די חדש. המחקר אודותו הוא התחלתי. אז כפי שאמרתי בהתחלה, שאני זיהיתי שהפמיניזם האסלאמי נמצא כמו על רצף אוטיסטי, בספר ג'דען דיבר על שלושה זרמים של פמיניזם אסלאמי. הוא דיבר על פמיניזם אסלאמי תאווילי, המפרש, שזה מה שתנועת נשים ואופקים עושה בארץ, או תנועות אחרות, שהן לוקחות את הטקסט הדתי, הן לומדות את הפרשנות המחודשת שלו ומגישות אותה לחברה, שהיא גם פרשנות ביקורתית, ביקורתית לדת. יש לנו את הנסוויה האסלאמי הרפדה, הפמיניזם האסלאמי המסרב, שהן מסרבות להסתמך על הדת
כגורם שיבססו עליו את, את מאבקן לזכויותיהן. כי הן אומרות שהדת מאוד פטריארכלית והן מביאות לזה, לזה דוגמה, ובגלל זה הן קוראות לעצמן פמיניזם מסרב, פמיניזם אסלאמי מסרב. הן מוסלמיות וחלקן, חלקן אף דתיות, שזה נתון מאוד מפתיע, אבל הן מסרבות להסתמך על הטקסט הדתי כמקור לזכויותיהן. הן מקבלות אותו יותר כמשהו רוחני, אישי רוחני. ויש לנו את הנסאוויה האסלאמיה האסלאחיה, הזרם הפמיניזם האסלאמי המפרש, שזה לרבות כך אני כתבתי בתזה שלי, אחרי מחקר שלי, שאני ראיתי שהנשים בתנועה האסלאמית בארץ מקדמות אותו. הזרם, הזרם ה... כאן תהיתי, כתבתי מפרש פעמיים. הזרם האסלאחי הרפורמי האחרון, אני מדברת עכשיו עליו, כן? האחרון, הרפורמי. הרפורמי הוא מקדם את פני החברה. הם לא עוסקות בסוגיות של נשים, של פמיניזם, של ביקורת דתית, של פטריארכליות, הן לא משתמשות במושגים האלו. הן משתמשות בדת כי היא מקדמת את החברה. הן מקבלות את כל החוקים הדתיים, הן לא מזהות שיש חוקים פטריארכליים, וזה מה שקורה בתנועה האסלאמית. אני הסתמכתי על היכרות אישית שלי עם, עם נשים מהתנועה האסלאמית, וגם מחקרים שנעשו, כמו עלינת שפרסמה ב-2015, טל גם פרסמה ב-2015 שתי עבודות דוקטורט, ועוד עבודת דוקטורט לחתינה. נכון. אז מעבודות אלו אני הסקתי מסקנה שזה הזרם הרפורמי. מטרת המחקר, מטרת המחקר שלי הייתה ללכת אל תנועת נשים באופקים שהיא ממוקמת בכפר קרע. העמותה נוסדה בשנת 2002 על ידי עורכת דין ביאצי, אבל אחר כך ביאצי יצאה מהעמותה ונכנסה במקומה נייפי סריסי, שהיא היום מנהלת העמותה. העמותה אינה מצהירה על עצמה כפמיניסטית אסלאמית או נסאוויה אסלאמיה בפומבי, כי היא חובה התנגדות מאוד קשה בקהילה, באוכלוסייה המוסלמית. אז אני הלכתי אליהן בשאלות מאוד פתוחות: מהם האתגרים שלכם? מה אתן עושות? מה בדיוק? הנושא הוא לא ברור כאן בארץ. לא ברור אם זה פמיניזם אסלאמי, מה הן עושות. אז אני למדתי אותן מה הן עושות, מה הכלים שלהם, ואחר כך החלטתי שהן במסגרת, שהן פועלות, הן מתחקות, כך קראתי לזה, הן מתחקות אחרי הפמיניזם האסלאמי. אז השאלות המחקר שלו: מה הם דרכי הביטוי של הפמיניזם האסלאמי בצל ההגמוניה היהודית? אני גם התייחסתי לזה, לא רק 5 דקות? מעכשיו. טוב, הנשים הפלסטיניות בישראל, המוסלמיות, הן חיות כמיעוט בישראל המחזק את הכלכלה והקיום היהודי אל מול החלשות הכלכלה והקיום הפלסטיני במדינה. הפקעת אדמות וכל זה, אז הן נאבקות גם, הן נאבקות תחת הצטלבות של מקומי שוליים והדרה, הן מהפטריארכליה הדתית מוסלמית וגם מהשלטון של ההגמוניה הישראלית. אני קצת ארוץ. אז אוכלוסיית המחקר כוללת נשים וגברים שהם פועלים במסגרת העמותה. הם כולן, כפי שאמרת להם, כפי שאמרתי, יש להם אותם סממנים של אנשים במערב, של המוסלמיות במערב וגם בעולם הערבי. הן אקדמיות, מלומדות, משכילות, בעלות קריירה, עצמאיות. יש ביניהם גם גברים מפקחים, יש שם גם שגריר שהוא שותף. אני ארוץ לממצאים קצת. אז יש לנו את יש לנו את השער הראשון, כולל את האשתיהד, הפרשנות, למידת הפרשנות המחודשת. אז תגריד אומרת שם בדוי, המטרות שלנו זה לשנות פסוקים פרובקטיביים, שהם אינם מובנים בפשטות, ויש עליהם דיאלוג גדול כמו הפסוק, ודרובוהון נדר בגייר מוברח, להקות אותן בצורה לא גסה, שזה פסוק שמופיע בקוראן, שהחברה הכללית מבינה אותו שיש להקות את הנשים, אבל יש פירושים שהם תומכים במעמד האישה, שמפרשים את זה כי שהמילה דרב היא לא להקות אותן, אלא להתרחק מהן.
הפרשנות חדשה זו נמצאת גם מהתחלת המאה ה-20 בערך על ידי ג'מאל א-דין אל-אפגאני ומחמד עבדו שקדמו אותם, אבל הטיעון שהקולוניאלית המערבית היא זו שהרסה את ה... את הפרשנות, את קידום הפרשנות המחודשת, ויש גם טענות שבעיות פנים אסלאמיות גם הם היו שותפים להריסת קידום פרשנות מחודשת. דיפלומה בלימודי שריעה, וכאן אנחנו נופלים גם נשים המוסלמיות תחת ההגמוניה הישראלית. אין בישראל מקורות ידע מוסלמים שהם מלמדים פרשנות דתית תומכת מוסלמית תומכת במעמד האישה. הן נוסעות לירדן, שם הם נפגשו עם חוקרת פרידה בנני שהיא מרוקאית, והן לומדים את הפרשנות המחודשת. עכשיו אני אפסיק כי נשאר לי דקה, נכון? אני אפסיק למרות שזה מאוד חשוב. מה שנשים באופקים, העמותה, הן עובדות בכמה מישורים. הן עובדות על הפרשנות הדתית, על למידת הפרשנות והבאתה לידי החברה. הן עובדות גם במישור הפוליטי של תיקון חוקים, למשל חוק דיני אישות, קידום השופטת מוסלמית בבית דין שרעי שהיה באפריל 2017 בשנה שעברה, זה היה פרי מאבקן של עמותת נשים באופקים ועוד עמותות אחרות. זה היה מאבק של התנועה הפמיניסטית פלסטינית למשך 20 שנה שהצטרפה אליה נשים באופקים ב-2002. זה גם קידום חוקים בדיני אישות, כמו למשל את הנושא של אישה שמתגרשת ומונעים ממנה לקחת את ילדיה. אז נשים באופקים עובדות על קידום חוק שיאפשרו לאישה להחזיק בילדים שלה, חוקים של נישואין וגירושין, ירושה. אז הן מקדמות מאבקים דתיים, אישיים ופוליטיים שוני ומשפטיים. כאן אני נסיים כי לא נשאר זמן. תודה רבה. חמש דקות לשאלות. בבקשה. דיברתי מהר. קודם כל, תודה רבה על ההרצאה מהימים. כן. אני ובאמת התחושה היא שהנשים המוסלמיות, המאבק שלהם הוא למעשה משולש. זה גם נגד הפטריארכליות, גם נגד הדת, כתבי הדת, ולמעשה גם נגד המערב. קולוניאליזם. כל הנושא הזה, זאת אומרת, שאם אני פתאום גם מתחבר לאיזושהי ככה תפיסה די פוליטית, שאני רואה שהיום הנשים המוסלמיות, במיוחד הפלסטיניות, נמצאות בחוד החנית. כשהיית רואה את זה בטלוויזיה, אם את רואה את זה באיזשהו מקום שהן נמצאות, תמיד שם אמא, כמו המקרה באמת המצייר הזה, שהן עומדות מול אותם חיילים. כן. וזה איזושהי תפיסה בשביל להראות, לנו יש כוח, לנו יש עמדה, אנחנו עכשיו עושות את המאבק שלנו נגד המערב, נגד הקולוניאליזם הזה. כן. שזה את נוגעת בנקודות האלה? כן, בטח, כן. פשוט לא היה זמן. הפמיניזם האסלאמי יש, הוא היה בגלים. לא, הוא לא, לא הופיע, לא בפוקס ככה הופיע בשנות ה-70 או ה-60. הוא היה קיים, הניסיונות שלו היו קיימים מראשית המאה ה-20. אם אנחנו מכירים את זינב אל-ע'זאלי שקדמה פרשנות מפרספקטיבה נשית לקוראן וכל המאבקים שלה, המאבק של האיחוד הנשים המצרי בשנות ה-30 נגד המנדט הבריטי שהיה כאן ונגד הקולוניאליות המערבית. זה לא, וגם אם אנחנו נזכרים בימיו של הנביא, הייתה אשתו עאישה ואום סלמה שהתנגדו לפסוקים שהם פטריארכליים או של דיבור רק לגברים. זה לא משהו שהוא צמח בפוקס בשנות ה-70 וה-60, אבל הוא קיבל את המנוף הזה, שזה היה מלווה בהתפתחות כלכלית, קודם כל הקמת מדינת הלאום במדינות ערביות, מדינות ערב, וגם היה מלווה בהתפתחות כלכלית וחברתית של המדינות ושל אנשים. ואנחנו רואים מי הנשים שעוסקות בזה. דרך אגב, הזהות הדתית שלהן היא שונה מהזהות הדתית של הנשים הפלסטינית בישראל, שמקדמות את הפמיניזם האסלאמי הן שונות. הן שונות ממצרים, הזהות הדתית שלהן, צורת הלבוש, הדיבור, הפרקטיקה הדתית היא שונה מנשים במצרים, למשל. אפשר לשאול לי גם משהו קטן? כן. מאוד הדגשת שהנשים הפמיניסטיות הן באות מרקע סוציו-אקונומי גבוה. כן.
ואני ככה חושבת לעצמי, האם זה לא גורם להם גם לעסוק בנושאים שאולי פלסטיניות יותר פשוטות נתקלות בהם, והם לא יעסקו בנושאים האלה. כמו למשל רצח על כבוד המשפחה, כמו מקלטים נשים מוכות. כן. אולי דברים שפשוט, זה לא בדיוק השכבה הסוציו-אקונומית היותר גבוהה. נכון. נשים מוכות בכל השכבות. כן. השאלה אם זה לא יוצר איזשהו משהו אליטיסטי יותר נגיד. זה יוצר. זה יוצר. זה יוצר, חקרת את הנושא? מה זה? זה יוצר, כי אני בכוונה אמרתי שזה רצף אוטיסטי. זה לא... השיח, סוג הביקורת הדתית, היא משתנה בין המעמד הכלכלי, הגיל, מעמד חברתי. רמת הביקורת היא משתנה. אנחנו מזהים יותר נשים שהן מלומדות, עצמאיות, יש להן ביקורת דתית יותר גדולה. נשים צעירות, יש להן ביקורת דתית יותר גדולה. למשל, לעלינת, בעבודת הדוקטורה של 2015, היא כתבה שם כי הבנות של הנשים מהתנועה האסלאמית, הבנות הצעירות, הן נושאות בביקורתיות גדולה יותר כלפי אנשי הדת בתוך התנועה, לגבי השליטה הדתית הגברית. בתוך התנועה. אז זה תלוי, זה תלוי גיל, זה תלוי מעמד, חברתי, כלכלי. למשל, נורות איזושהי מוכות במגזר שלכם. כן. התנועות הפמיניסטיות מתעסקות בזה? כן. כן, בסדר. נשים נגד אלימות, כן, כן, כן. וגם זה התחיל קצת נשים באופקים, מראייה דתית. אבל גם לנשים ואופקים, למשל, יש להם ראייה אחרת כלפי הנושא הזה. למשל, בקוראן יש לאישה שאם היא, למשל, מוכה או שרוצה להתגרש, יש לה את הזכות להישאר בבית שלה, משבעלה יוצא. אז אנחנו בכוונה לא מגדרת את עצמנו פמיניסטיות. כי הפמיניסטיות, שוב, אני לא רוצה לדבר בכלל, למשל, נשים נגד אלימות, יש להן מעון. אז הן מוצאות את הנשים, הנשים יוצאות. מהבית, ככה. אבל התנועה הדתית אומרת שיש לאישה זכות להישאר בבית ושבעלה יצא. אז אנחנו רואות בנסאוויה האסלאמיה שהיא מהווה חוזק גדול יותר מהפמיניזם המערבי. ובגלל זה אנשים בעולם וגם בישראל מוצאות את הקול הזה. כי יש לנו אסלאם מאוד, כאילו יש לנו דברים חזקים באסלאם, צריך להוציא אותם. שתי שאלות. לפי מה שיצאת, אני הרגשתי שהתנועה הפמיניסטית האסלאמית, ואני כבר בנושא הזה, היא הייתה אופקים, אני לא הכרתי אופקים. נשים באופקים, כן. היא כאילו תגובה פוליטית על מה שקיים ולא תגובה דתית. לפי מה שיצאת, אני ראיתי שהפן שהן רוצות להציג, הוא ככה, אנחנו פמיניסטות, אנחנו לרוב היום משתמשות במילה פמיניסטית כדי לקבל את התטבות של המדינה של הקרנות. אבל בצורה, במצד שני, הן רוצות להיות מוצגות לחברה שאנחנו, או אנחנו עדיין בתוך החברה, אנחנו לא יצאנו מהחברה. ולא, והעניין הדתי הוא האלמנט הכי חשוב להתקשר איתו ולהזדהות איתו. ואם הם עזבו את הפן הדתי, החברה היא מסרבת אותה. אז הן השתמשו בדת, לא בגלל שהן ממש נעות בדת, אלא זה עניין תגובה פוליטית ולא יותר, כדי להיות נמצאות בחברה. ועדיין הן כבר תפוסות כאילו, או נראות כאילו מודרניות ופמיניסטיות. אני חשבתי לפי לפי הבדיקה שלי, שעדיין התנועות הפמיניסטיות האסלאמיות עדיין במדינה לא... זה לא גרנאפ. לא צומחות בצורה שעדיין אפשר לקרוא להן תנועות פמיניסטיות אסלאמיות, אלא עדיין הפן הפוליטי, הפן החברתי, המודרני והזהות הדתית. וגם הדתית, כן. עדיין משחק את כל הדברים כל כך חזק. ועדיין לא מגבשות בבריאות שלהן מה זה פמיניזם דתי, כמו שנמצא למשל במערב, נכון. בעולם המערב. זה נכון. הערבי המערבי, למשל במרוקו, במצרים, במקומות האלה. ששם אין העניין, המאבק הפוליטי נמצא שם. הזהות הפוליטית או הנשיונלית הלאומית עדיין
כן, אין להן צ'אר, כן. אבל כאן יש. עכשיו, יש כאילו לא כן. מבק כזה. אנחנו נכון מה שאת אמרת, אבל צריכים להוסיף על זה, כי כל הנושא של ביקורת דתית אצל המוסלמים בישראל היא לא מפותחת. כאילו אם אנחנו מסתכלים על מה שמקודם במרוקו, למשל, אם חדש קידמו ספר שהוא מבקר את סחיח אל-בוכרי, שהוא נחשב ל... אז יש שם תנועה ביקורת דתית שהיא מפותחת יותר. אז זה משליך גם על העשייה של הנשים. אז אנחנו כן יכולים להבין למה זה קיים. אם נוסעות לירדן, אין בישראל, אין בקרב המוסלמים בישראל. שאלה אחרונה. אני רציתי לשאול אותך, דיברת על זה שאנשים מדברות על צדק ולא על שוויון. כן. הדגשת העניין של צדק, אבל לא שוויון. אז נכון? להסביר כמה מילים עליהן. למה צדק ולא שוויון? זה פתאום צריך להיות. זה מה? לא הפרשנות שלי, זה הפרשנות שלי. כן, כן. הדתיות, אני אגיד, הדתיות הן לא מאמינות שיש שוויון. זה לא שוויון. אנחנו לא, כאילו, אנחנו לא שווים. יש צדק, אם אני אקח למשל את הספר של סבא מחמוד, שהיא כתבה שם על איך נשים מקבלות להיות נשואה כאישה שנייה ושלישית. אז הן רואות שזה צדק של אלוהים למשל, politics of piety. צדק יחסי. זה משהו שהוא מאוד, אני אישית רואה בו, שנכנסים כאן אלמנטים רוחניים. העניין של צדק ושוויון זה לא בגלל שאנשים הם אנשים או גברים אין בין שוויון מבחינה אנושית, אלא החוסר, אי שוויון הוא רוחני. זאת אומרת? לא, לא, לא. לא. אם לא, זה שאלה לא פשוטה. גבר ואישה, יש שם פיזיולוגית, שלא, אין שוויון. לא, בדרך כלל, למשל, יש נשים. כן, אנחנו מדברים על גברים אנושיים, כן? בשאלה הזאת, שהיא עדיין לא פתורה, ואני גם רוצה להודות לגברת נהד אשכר שררי.